ponen al principio, me dijo, si le digo, sí, más sentido. Lo más digo, solo te dice Zakai, que no es un Zakai, הוא אשתו, הוא איש זכאי מי שמכיר אותו, וכל דבריו מדודים ושקולים, כל מילה המילה שהוא אומר זה שקול בפלס, מי שמתרפש מה שהוא אומר. אז גם מפה לפה יצא לנו, פתחנו תוספת, תוספות רבי עקיבא איגר. אז מסתם, כשרבי עקיבא איגר כתב את המון תוספות רבי עקיבא איגר, כתוב שם חידושי הרשש, תוספות רבי עקיבא איגר. חידושי הרשש, אפשר גם להגיד את תוספות הרבה, תוספות רבי עקיבא, סימן שזה בדווקא. משתם האם כתוב בזה הוא עושה דעתו נעשו. משתם האחד לא, כשתם... תוספות רבי עקיבא, כנראה שהוא אמר ככה, שיצרו. הבינו ממנו ככה, זה לא סתם. זה חידושי הרשם, זה בדווקא. זה ידוע, שאני אומר את זה עכשיו פה בסוג ב', כי בסוג ב' אמרנו קודם, לא זכינו. עכשיו אני אומר את זה פה, אבל יש קטנה, זה לא כל כך. יש קטנה עכשיו. אבל כל פנים, אתה רואה את הגנות של רבי עקיבא איגר, שזה לא רק, זה דבר שלא מורם, כן? זה דבר מולד, כי זה לא בגדר מוח אנושי להיות בקיא בכזאת ייעוץ. אני לא יודע יונה, אבל הפקיעות הזאת שהיא מקומות שהוא שולח למקומות, שאנחנו בכלל לא מכירים את המקומות האלה שהספרים נמצאים פה. לא יודעים שם, לא יודעים שם, לא יודעים. דוגמה, הרב אלישיב אמר שהוא רוצה ללמוד את המשנה למלך, הרוחים הארוכים עלה לרמב״ם. הוא אומר, הוא רוצה ללמוד אותם, אבל הוא אומר, אין לי זמן. אני לא מצליח למה, הוא אומר, ברגע שאני יכול ללמוד את השנה, שאני רוצה את המשנה למלך, אני יכול ללמוד רשב"א באותו רגע. אז הוא אומר, אני מעדיף את הרשב"א, למה אני עדיין לא גמרתי את הרשב"א. הוא אומר, אני רוצה ללמוד את המשנה למלך הארוכים, אבל אני יכול ללמוד רשב"א באותו רגע, אז אני לא יכול ללמוד את המשנה למלך. למה? בגלל שאני לא מספיק, הוא אומר, אני יכול ללמוד רשב"א באותו רגע. ככה המילים שלו. אז זה הרב אלישיב, מה עכשיו רב עקיבא איגר? שהוא בקיא בכל הראשונים, ויודע אותם בעל פה. הוא גם צריך ללמוד רשב"א, כן? והוא יודע את כל, לא רק משנה למלך עם ארוכים אצלו, זה כבר מובן מאליו, אצלו משנה למלך בעל פה רב עקיבא איגר. האם משנה למלך, משנה למלך, לא. זה בעל פה אצלו כל המשנה למלך, ואיפה הוא לומד את זה, הוא בעל פה. כל קצת החושבים אצלו בעל פה. עכשיו הכל היה בדרוע. הכל בעל פה קצת החושבים אצלו בעל פה, שהוא חבר שלו, מה זה? זה לא רשב"א אצלו, הוא... כל קצת החושבים אצלו בעל פה. חוות דעת, יש לו גם כן ויכוחים איתו, הכל בעל פה חוות דעת, חבר שלו. עיין שוט, בית לוי, עיין שוט, אני לא יודע שהוא כאן. וגם תורן בעל פה אצלו. תורן בעל פה אצלו, שקטן בעל פה, וגם, וזה, וספרים שלנו מכיר כלל. עיין. אני לא יודע את זה, אבל גם יהיה קשה לנו למצוא מאוד, יש ספרים שיהיה לנו קשה גם למצוא אותם, היום אפילו אם זה עושה. אולי בספרויות. ואיפה כל זה בעל פה אצלו, זה לא, זה מולה. הווה אומר, עכשיו אנחנו מגיעים לפני תשעה באב, מדברים על רבי עקיבא בן יוסף אשר זרוגי מלוכה. מדברים על זה, וזה הזמן עכשיו המדובר על רבי עקיבא בן יוסף שסרקו בשרו, ובאו מלאכים, צעקו ואמרו, שאלו ויקשו. המלאכים יודעים את הכל, מלאכים לא יכולים לסבול את זה. מלאכים עם כל הדינים שלהם, יש להם חומר הדין. מלאך זה חומר הדין הכי שלי חד שלום. ואין של מלאכים, הכי מסוכן, שמשמרים על זה. וזה דברים שבדין של מלאכים זה נורא והיום, על כל דבר, מלאכים צועקים, לא אומרים, זו התורה וזו סחורה, צועקים. אמנם זה לא רבי עקיבא כתוב, הוא כתוב על... זה גם עליו, לא כתוב עליו, בטח זה עליו. הצעקה של מלאכים, זה מקום אחר, דומה. זו התורה וזו סחורה, היא צעקה נוראית וכל סריקה שסורקים את רבי עקיבא, צעקה חדשה, זו התורה וזו סחורה, לא רק משעת מעשה. לא רק משעת מעשה. כאשר היה המעשה הזה, על ההצעקה הזאת, מאז עד היום מעדד את השמיים בארץ, לא תורה ולא שרה, ובזכות השאלה הזאת, ככל שהשאלה הזאת נשאלת יותר בחוזקה, ככה מאיצים ומערים את ביאת משיח. היו שלי, כבר שאלו, שכניים, אני מדבר בקושי, אבל כאילו השניים שלי, אני מדבר בדיבור עילג, אבל אני מקווה שמבינים אותי עוד פעם, שככל שהשאלה הזאת נשאלת ביותר בחומרה, וזו תורה וזו סחורה, המלאכים שואלים אותה, לא מישהו אחר שואל אותה, המלאך שואל אותה, והמלאכים ממשיכים לשאול את זה במשך כל הדורות. ממשיכים באינקוויזיציה, ממשיכים בגזרות ת"ח ות"ת, נהרג בהם רבי שמשון מאסטרפוליה, לדברים שלא עושה ועשרת אלפים איש איתו בגזרות ת"ח ות"ת, ביחד עם עשרת אלפים אנשים, שתהיה רבה עם ההזכרה שלו, ולא יעשה אלא הילולה שלו.
ושם הקשו את הקושייה הזאת של רבי זכריה בפגזים גדולים מאוד. זה הכי שתגיעו למרנות. ונהרגו מי שנהרג ומגיע לשואה. ראשי ישיבות, גדולי תורה, נשיאי ישראל, רבי חיים וסרמן, הורגים אותו בעירייה. באים מלאכים, שואלים, כבר נעזור תורה וזכרה, והוא גרם לזה. כיוון שאני רק ככה בעירייה, הוא גרם שהמלאכים ישבו את זה, והוא גרם עכשיו למוצר הזה להכיש את הגאולה. עצם אותו, עצם הקושה של המלאכים, מלבד כל הזכויות שלו, עצם הדבר הזה הוא גרם, וזה זכותו העצומה, הוא פשוט מכיש. וכל גדולי ישראל שם שאני כבר לא רוצה, לא יכול לפרוט את השמות שאני פה. תפס את מה שאני למדתי עכשיו, קראו לי, באתי לספר עליו, מזכרתי אותו, ויש לו... אני לא יכול להזכיר שם שם, מה שאני אזכיר, צריכים להזכיר בכלל. וכל דברים כאלה, תראו לנו שהיו בגלויות, זה מעשי הצלב, מעשי הצלב. בעלי תוספות כבר נהרגו אפילו בעלי תוספות שם. גדולים, גדולי עולם. זו התורה וזו זכורה. הקושייה הזאת מתחילה מרבי עקיבא בעיקר, סרקו כל מסריקה, מסריקה, השאלה נשאלת, והיא ממשיכה להישאל, ככל שהיא תישאל, היא משובחת, אם ביאת המשיח, מגיעים לרבי עקיבא כאן. רבי עקיבא היא. ברור שהוא מולד, ואם הוא מולד, הוא זומם בגלות שלו לרבי עקיבא בן יוסף, כיוון שהוא גדול דורות, רבי עקיבא היא, זה גאונות שלו, זה קורא דורות. זה לא רק, זה גאונות לא מובנת, זה קיסור לא מובנת. לא, זה לא מובן שום פנים באופן, לא כל איש מבין כל האחרונים, לדעת כל האחרונים האלה בעל פה, אם רואה מקומות, ואין לו ספריות גם, איפה הוא מוצא את הספרים האלה? זה אין ספריות עוד, מאיפה הוא מצא? אולי זה גילוי, לא יודע, זה מאיפה אין ספריות? קיצור, יכול שיש לי, מה רבי עקיבא? קורא את תוספות רבי עקיבא, למה תוספות רבי עקיבא? כי רבי עקיבא עצמו אתה נאור, זה רבי עקיבא בן יוסף. אם עכשיו אני בא, אם אני ניצוץ של רבי עקיבא, אז החידושים שלי על המשניות, מה זה משניות? במשנה אני מתחבר עם רבי עקיבא. המשנה זה תנאי, זה דיבורי תנאי. אז אם עכשיו זה משנה דיבורי תנאי, מצא אני יכול להתחבר עם רבי עקיבא אם אני כותב על המשניות. כי אם אני כותב על הגמרא למשל, זה כבר לא בדיוק, לא בדיוק רבי עקיבא, זה בא מכוח רבי עקיבא, אבל המשנה זה עצם דיבור רבי עקיבא. אז אם עכשיו אני רוצה להתחבר עם רבי עקיבא, אז אני בדרך המשניות. אז כשאני כותב על המשניות, אני כותב תוספות רבי, למה? רבי עקיבא זה בן יוסף, רבי עקיבא בן יוסף. אם עכשיו אני בא להתחבר עם הניצוץ של רבי עקיבא, אז אני תוספות רבי עקיבא. למה? רבי עקיבא בן יוסף, אני תוספות רבי עקיבא. תוספות רבי עקיבא, זה רבי עקיבא בן יוסף, לא? תוספות רבי עקיבא. רבי עקיבא בן יוסף. תוספות רבי עקיבא, אני הבן של יוסף, זו תורה וזו שכרה. מה זה הגיעו? אגב זה שכר. בגמרא, מה זה אגר? אגר, נקבל אגר זה שכר. חז"ל אמרו, רק במסות ואת המאות צווים לא מעסקים ולא בדין וחלותם, שהאמנתי להם גדולי תורה בכל דור ודור. חז"ל אמרו אחד ואחד, מה שחז"ל אמרו פרטים, שבכל הגלויות ובכל הקצרות של ישראל, האמנתי להם גדולי תורה שיחזיקו אותם. והם עולים אחד ואחד. בזמן הגלות הקשה, יכול להגיד, אז אמרו גדולים, האמנתי להם את רבי עקיבא היגר, מה פירוש? כיוון שאיגר זה אגרה, והקושייה לא מצאת רבי עקיבא בן יוסף, זו תורה וזו שכרה. איפה השכר? הנה השכר. הנה רבי עקיבא איגר עכשיו, זה השכר. השכר הוא גילוי תורה. אם מתגלה תורה באופן לא מובן, באופן לא מוגדר, באופן של נס, בדורות האחרונים, זה כבר תחילת השכר של רבי עקיבא. מה רבי עקיבא העמיד חמישה תלמידים, היה העולם שווה, העמיד חמישה תלמידים, הם עמודי התווך של המשניות, זה רבי עקיבא. אין מתורה מישראל. אם עכשיו התורה מתגלת בדרך לא מובנת, בדרך נס, זה מכוחו. זה השכר שלו, כמובן שלא מצווה השכר, השכר ירד להתחיל לבוא. עדיין לא רוצה לו מצווה לדרך, לא נאמר. אבל התחלת השכר זה גילוי תורה. עכשיו אני חוזר. תוספות רבי עקיבא, זה רבי עקיבא בן יוסף. איגר, זו התורה וזו שכר. גילוי השכר בזעיר אנפין, זה כבר בגילוי הזה של גילוי תורה שאמרנו עכשיו. זה דיברנו לגבי רבי כבג, לגבי רבי ישראל סלנטר, אמרנו גם כן דבר קטן. קודם כל יהיה רצון שהיא תורה של סוף רבי עקיבא, מי נעשה עכשיו על ידי זה. והשאלה הזו, זאת רבי השכרה, תתחיל כבר להתפטר על הצד הטוב, שאכן יתגלה השכרה. לא בצורת קושייה, אלא זאת רבי השכרה בניחותה. זאת רבי השכרה, לא רבי קושייה. ניחותה אחת, זה רבי כבג, כבר מניח תודה, זה דבר ראשון. זאת רבי השכרה, כן, גילוי תורה. אנחנו רואים את זה היום, כן, עושים גילוי תורה, זה כזה, בטיפין, טיפין, טיפין, כאלה טיפין,
שלא רואים את זה, אנחנו בפתיקים שלנו לא, לא, לא מרגישים את המשמעות. אבל זה שהתורה מתגלית פה זה כבר התחיל להגיד בגלל משיח. אם התורה מתגלית באופן לא טבעי, זה אומר משיח עומד לגלות, לא, הרי זה אותו דבר. השכר כבר מתחיל מעכשיו, אנחנו לא מבינים תורה ולא חושבים שתורה זה חשוב כל כך. זה גם לא מגלים בתורה כלום, אז אצלנו זה רק בטיפות של... אבל מצד האמת זה גילוי עצום. אנחנו מרגישים אותו, אבל הטיפה שרואים זה נגיד רבי עקיבא איגר עכשיו אמר ואמר ואמר. כל מה ששם מדפיסים של עשים חדשים וכל זה, זה חידוש בחיצוניות של התורה, בהדפסה. זה בא מכוח החידוש שלו. כמה שחידוש בתורה בפנים. בפנים הוא חידש. סיגון הוא כל הגדולים. כמובן, רק אמרתי את זה כי אני רוצה להיוועץ על הידוע בן יוסף, אני מזכיר אותו דווקא. דוגמה, הוא חידש בפנים, אז ממילא זו שכר, מה השכר? שאתה גם בחוץ. חידשת בפנים הרבה, לפני כל הכבוד, עשיתם את העבודה הנוראית, וזה משפיע עכשיו שכאן יהיה בחוץ גם כן. אתם רואים, היום ספרים זה לא בדרך טבע, מחשבים מגלים, זה לא מובן, הרי זה כן מתחיל את משיח, רואים מה מחשבים מגלים כאלה דברים, ואין כל דבר שיכול לפרוט מחשב וכל הידיעות על המקום, זה כן מתחיל את משיח. הרי זה משיח חסר, כי אנחנו רואים את זה בחוץ, אז בחוץ לא משפיע עלינו, כי אנחנו רואים את זה דרך הגשמיות. אז הגשמיות זה יפה לראות, אבל זה לא משפיע לך בפנים, כי זה גשמי סוף סוף. משיח שזה בפנים, אז ישפיע על כולנו רוח קודש, על המקום צריך שנייה אחת. רוח קודש רק התחלה של משיח. זה הזוי שלו סוף, זה רק התחלה, למה הוא בונה רוח קודש, זה רק התחלה שלו. זה רק כרטיס כניסה שלו, כרטיס ביקור שלו. עכשיו, אז זה בונה, אבל זה התחלה, בטח זה התחלה, זה הזו. אז אני, זה הברכה שלנו עכשיו, שבמקום הסריקון מהסריקו של הברזל, שזאת רבי השכרה שלו, רבי עקיבא בן יוסף, יבוא תוספות רבי עקיבא אגרא, ויבוא כן אגרא, כגון אגרא זה גדימון עליו, שוב כל אגרא שכולו, שישלם כולו לאנצר, ויבוא בזמן הזה שהוא היה מסוגל יותר לגאולה. זה לגבי רבי עקיבא איגר, שהזכרנו אותו עכשיו, ונחזור לרבי ישראל סלנט, וזה כבר קצר. קוראים לו בספרים תמיד אגריס, מרן אגריס. זה לא במקרה, אין מקרים, מרן אגריס הוא נמשם, קוראים לו בספרים, כזה אגריס, מרן אגריס, מרן אגריס, ידוע לכולם שהוא עניין של רבי ישראל סלנט, הוא היה גאון עולם, לא צריך להגיד, והצדקות שלו, הבן אדם וחברו שלו, זה לא צדקות, זה צבע, זה לא היה צדקות, זה לא נקרא לזה צדיק, כי אצלו זה היה טבע גמור יותר מכל הצדיקים שיש בעולם. ההנהגה הנוראית שלו, המופלגת של בן אדם וחברו שלו, זה הפעיל טיפה כיסה, והוא ידוע לכולם שהרי הוא גאון עולם, זה אפשר לדבר בכלל. רבי 13, רבי עקיבא איגר, הוא שלח מכתב לרבי עקיבא איגר, הוא לא יזהה, אני מתקדם ישראל איתי. בן 13 אומר, ישראל ליפקין זה ידוע של בן 13. כותב רבי עקיבא, כותב לו חזרה, לכבוד הגאון רבי ישראל ליפקין, לא יודע מי זה. בגיל 13 רבי עקיבא איגר, והוא לא מחלק תארים בחינם, אין אצלו שום דבר בחינם, אם הוא כותב מה שהוא כותב, הוא לא מגזים בכלום, אין אצלו שום מגזמות. בגיל 13 הוא כותב, עונה לו תשובה, לכבוד הגאון, רבי ישראל ליפקין, הוא שאל אחר כך, הוא שאל לסלנט, מי זה הגאון הזה? הוא שלח שליחים שמה, לשאול מי זה הגאון הזה, שנרס לכם ישראל ליפקין, לא ידעו מה, אז מי אתה מדבר בכלל? לא הבינו על מה מדבר. מי 13? הוא תפס כל התורה, אבל הכלי שהוא תפס את המידה, את התורה זה היה בן אדם חברו שלו, זה היה לידות הכלים שלו לתפוס כל התורה כמובן, אבל זה כל התורה, אני מדבר עכשיו על הפרט הזה, זה לא פרט, אני מדבר על המילים האלה, בן אדם חברו. מה הוא החטא הגדול ביותר? לדון חברו. לשון הרע. לשון הרע הוא נקרא כמו שלוש החמורות החמורות של התורה. שקול, כנגד, חז"ל אמרו, ידוע, שלוש החמורות, לשון הרע שקול כשל החמורות. זו העבירה החמורה ביותר, שהיא שקולה כנגד השלוש החמורות לדון חברו. חץ שחור של שנה. אנחנו נקרא את זה התורה נשגב, כל השנה נקרא את זה. אנחנו לא יודעים, כתוב בירמיהו הנביא. חץ שחור של שנה, מרמה דיבר. כן, כבר חייבים לקרוא לזה תורה, לא נקרא לזה כתורה, אבל כתורה זה פסוק בנביא. חס שוחד לפני, אתה שוחד לאדם לענתך, שוחד לענתך. אתה שוחד, לא, אתה שוחד בכיף חייב לך. למה? האדם נובן לשון הרע בכיף, הוא פורק את עצמו ככה בכיף, וזה עכשיו שוחד את השני בכיף. הוא שוחד את השני בכיף שלו, כיף לא לשחוד את השני. לא דבר, זה שוחד, כן? כיף לשחוד, כיף לשחוד אדם, כיף לא לשחוד אדם, לתפוס איזה שחיתות מונח. כיף לשחוד בן אדם. מה העונה של זה? צרעת. מה הצרעת? שיעור של הגריס. מרן הגריס. אני רוצה להוסיף, כן. שיעור צרעת שפוגעת באדם גריס. מה מרן הגריס?
נשאלה קצת ריב של הסורת נורא. למה אני אומר זה עכשיו? יפה להגיד זה א' יפה שלתמיד זה דברים מזה, אפילו כשאומרים מרן מגריס, ראשי תיבות, חושבים קיצרת אז, אין קיצורים. מרן מגריס זה חסר בפני עצמו, וזה כבוד לקרוא לו ככה. וכשאנחנו רוצים אולי זה לא כל כך כבוד, זה להגיד רבי ישראל לא מגריס, כן כבוד, וזה לא במקרה. רבי עקיבא איגר זה לא במקרה, רבי עקיבא איגר קוראים לו ככה, אפשר לקרוא לרבי עקיבא כהן, היה הרבה שמות. זה לא המקרה שקצרו חידושי הרשעש בתוספות רבי קיבר. אפשר לצלור גם חידושי... לא. ודווקא במשניות כתוב תוספות רבי קיבר. יכול לצלור חידושי הרשעש בתוספות הרשעש וחידושי רבי קיבר גם אפשר. לא. תוספות רבי דווקא במשניות. הכל לא במקרה, למה אני אומר את זה? טוב, עכשיו להראות שני הילדים האלה, דיברנו על מקרה יצאה לפני אלה. כיוון שדיברנו גם על רבי עקיבא הגדול. קודם כל, שהוא התעורר, יגיע עלינו ודיברנו על השאלה של המלאכים. זו תורה וזו שכרה. אז השאלה הזאת דיברנו עליה שככל שהיא תישאל בחומר יותר צריך להביא תועלת צעירה, וכיוון שדיברנו על השאלה הזאת והזכרנו על זה, ברור שהשאלה הזאת עכשיו מצטרדת בעולם יותר חזק. זו המטרה שלנו. והמטרה שלנו שהשאלה הזאת לא תישאל אלא תהפך לניחותא, זו תורה וזו שכרה וניחותא, וזה מתבטא ברבי עקיבא איגר, מה שאמרנו עכשיו. רבי עקיבא איגר, רבי זה לשם של צנע, נכון? לא קודם לא רבי עקיבא איגר קוראים רבי, לא רואים באחרונים לקרוא רבי בפירוש. לא, רבי עקיבא איגר, ככה קוראים. אדוני, אני ניסוי של רבי עקיבא, לכן גם בזמן האחרונים שלא אומרים רבי, שאומרים אחד לשני, לא אומרים לו ככה, לא רגילים. וככה אני אשאר, כי אני ניסוי של רבי עקיבא, ואני בן יוסף, אני תוספות. איפה אני אתחבר איתו במשניות? כי זה רבי עקיבא במשניות, בן יוסף ואין תוספות. וזאת רב וזאת שכרה של רבי עקיבא, הנה אני כבר עונה לך בניחותא, הנה השכרה. למדתי להם את רבי עקיבא איגר. לא מתכוון דווקא עכשיו ללמד את הזכות המצוינת. דיברנו שכל גילוי התורה, רק סימן, אצלנו לא רואים את זה, כי אצלנו חושב שלא, לא... אנחנו לא חושבים את זה, אנחנו רק רואים את הטיפה. הטיפה הזאת אבל היא מבשרת לך, כמו טיפת זרע, אתה רואה טיפה כלום, אבל זה בן אדם שלם. אנחנו נמצא כטיפה עכשיו, אבל הטיפה הזאת בן אדם שלם, בן אדם שלם זה משיח. אנחנו נמצא טיפה שלו, כיחס. אז אמירי אז פעם ברכה היא שלא תישאל השאלה על ידי המלאכים, אלא תענה התשובה בניחות לזו תורה וזו שכרה. הצבענו דבר אחד, והדבר אחד הזה הוא רק אחד, והוא יש בו אין סוף. ומלבד רבי עקיבא של רבי עקיבא, יש לנו שני הילדים האלה שדיברנו עליהם עכשיו, שהם רבי עקיבא הידיעו שלנו, ובסדר קלנטר. ודיברנו עליהם, ברור שהם דיברנו עליהם עכשיו, הם מתעוררים בשמיים כל מה שנדבר על הצדיק, ויש לך זכות לבקש ממנו. אם אתה מדבר עליו, אתה מעלה אותו לכזה מקום שאתה הופך אותו מרבי עקיבא איגר לניסוס רבי עקיבא בן יוסף, אתה לא הופך אותו, אתה רק מעולה, זה לא הופך אנחנו, כי זה כבר קיים. אבל אתה מגלה את הנקודה, הגדלות העצומה שיש בו, שהוא כבר ניסוס רבי עקיבא תנא, זה כאן לא מגלה, אתה רק מגלה את זה, אבל הגילוי הזה הוא מוסיף לו כבוד בעולם, הוא מבקש שהוא רוצה שיתגלה. כל גילוי, אפילו שאתה לא מגלה אותו. עכשיו אתה מגלה גריס של רבי ישראל סמנט, אתה יודע מה איזה פעולה עשית עכשיו, אתה גם מגביר אותו, מתקן כל הגריס של הצורה, הסיפורים, הוא מתקן כל הצורה שיש בעולם, כן, בניחותא. צורה זה לא תורה וזו צורה, קושייה, קושייה, צורה זה הקושייה. התשובה אני מתקן את זה, מעמיד את רבי ישראל סמנט, אני אסלק את זה. גם תורה, זה מה שאמרנו, הפיבגר, גם בן אדם חברו, זה מה שאמרנו עכשיו. שהיא תורה בישראל, תורה בישראל, בראשית אמרה שהיא תורה בישראל. תורה אמרנו, נקיב הישראל, תורה בישראל סמנטו. בראשית תורה, שהיא תורה בשביל ישראל. אם זה שלם, נשלם התיקון. פי שני ידים יקום דבר, מה יש שני ידים שאמרנו עכשיו? שני ידים, זה רבי עקיבא איגר ורבי ישראל סמנטר. כתוב, או שלושה. שלושה זה יכול לשים, רבי עקיבא הגדול של גביהם, שהוא גם כן, כאן דוגמה, שני ידים, או שלושה ידים, יקום דבר, מה זה הדבר? דבר עשי אלף דור זה התורה, אלף דור זה משיח. כי אלף דור שאלף דור זה משיח, אני אמרתי אני רצון, סמוך ונראה. מה שאומרים, אני סמוך ונראה, וגם את מנקרים, תגיד על המנקרים, תגיד סמוך ונראה, לי בייתם, העיקר שיהיה, אני אמרתי אני רצון.